לימודי משפטים זו שיטת מחשבה, זו שפה ממש. אתה בא והחיים שלך משתנים, ככה פתאום, זה נשמע לא הגיוני, אבל זה מה שקורה. למעשה, אתה מקבל כלים להסתכל על החיים אחרת. התואר במשפטים מיועד, בעיניי, לכל אדם. הלוואי שאפשר היה שכל אזרח במדינת ישראל ילמד התואר במשפטים. במהלך התואר, הסטודנטים מקבלים את הכלים הטובים ביותר שאפשר לתת. קודם כל הם מקבלים מרצים שהם גם יש להם רגל אחת בתיאוריה, אבל רגל אחת בפרקטיקה. הם מקבלים קורסים מעשיים מהרגע הראשון. הם לומדים בקליניקות, הם יוצאים לשטח. הם לומדים את המשפטים כשהמעבדה המרכזית ללימוד זה הרחוב והחיים עצמם. הסיבה המרכזית היום ללכת ללמוד משפטים היא להבין איך העולם עובד. להבין איך הזירה העסקית עובדת, איך אנחנו יוצרים עסקאות, בונים אותן. וגם להבין איך העולם הציבורי עובד, איך רשויות המדינה עובדות, מה הממשקים ביניהם, ואיך המשפט כעולם תוכן מסדיר את הדברים האלה. לימודי המשפטים מתחילים בקורסי בסיס, על מנת שכולנו נדבר באותה השפה, אותה שפה משותפת, השפה המשפטית. זה אומר שאת שנה א' יפתחו הלימודים בדיני חוזים, היכולת לדעת איך לשאת ולתת עם הצד השני, במשפט חוקתי, כל החלק שכרוך בזכויות אדם, בחוקה, בזכויות יסוד. לאט לאט אנחנו מתקדמים לדיני עונשין, כל העולם של המותר והאסור נחשף בפנינו. רק בשנה ג' אנחנו מתמקדים בקורסי הבחירה, לאחר שאנחנו יודעים כולנו את השפה המשותפת, ואז אנחנו יכולים למעשה לבחור את התחומים שמעניינים אותנו יותר בתוך עולם המשפט. חוויית הלימודים שלי בקריה האקדמית אונו הייתה הכי קרובה למגרש משחקים. הלימודים העניקו לי הזדמנויות שונות לעסוק בתחומים שונים ובהקשרים שונים. ייחודיות נוספת של הקריה האקדמית היא היותה אקדמיה יישומית. המשמעות של אקדמיה יישומית היא שאנחנו משקיעים הרבה מאוד מאמצים ליצור קשר הדוק בין הפרקטיקה לבין הלימודים. אנחנו לא משאירים את הלימודים ברמה התיאורטית, אלא לצד כל קורס חובה תיאורטי, אנחנו מיד מייצרים את היישום לחיי המעשה המשפטיים. אם זה קשור בקליניקות משפטיות, בקריה האקדמית יש את מערך הקליניקות הגדול בישראל, ואם במערך תרגולים קליניים ושיטות הוראה שממחישות מה מחכה לך בחיי המעשה. אנחנו נותנים גם את הערך הנוסף, את האחריות החברתית, את הכלים, היכולות ובעיקר הרגישות לתקן עולם ולשנות חברה. הלימודים העניקו לי הזדמנויות שונות להכיר את עולם המשפט מנקודות מבט שונות. ואני חושב שההזדמנויות האלה עיצבו אותי עד היום. עוד ייחודיות שקיימת בקריה האקדמית אונו זה שאנחנו מחנכים את הסטודנטים שלנו לאחריות חברתית כחלק מהמקצוענות המשפטית שלהם. אנחנו מחנכים אותם שכל הזמן, 24/7, יש להם אחריות לשנות את פני החברה, לתקן עולם וגם לעזור למי שלא בהכרח יכול לשלם להם. יתרון משמעותי נוסף של לימודי המשפטים בקריה האקדמית זה מגוון המסלולים שמאפשרים בחירה שנוחה ומתאימה לכל אחד מהסטודנטים. יש את מסלולי הבוקר, הקלאסיים, שבהם לומדים בשעות היום, אבל לצידם לומדים גם משפטים בשעות הערב או בשעות הערב ויום שישי, מה שמאפשר לכל אחד ואחת מהסטודנטים לבחור במסלול שנוח לו ולשלב עבודה ולימודים מבלי לפגוע באף אחד מהם. תמהיל המרצים בקריה האקדמית מורכב מאנשי אקדמיה, מובילים בתחומם שנמצאים באמת בחזית העשייה והמחקר, ולצידם אנשי פרקטיקה מצויים לגמרי בשטח המשפטי, שזה אומר שופטים בכל הערכאות, אנשי פרקליטות, עורכי דין, שזה חיי היומיום שלהם, שלמעשה מגיעים לפה וחולקים מניסיונם עם הסטודנטים. חשוב ללמוד משפטים כדי להיות אזרחים טובים יותר וכדי להיות אנשי עסקים טובים יותר. אחד הדברים שאני הכי גאה בהם, כדיקן בקריה האקדמית אונו, זה כשאני מסתכל על הבוגרים שלנו. וכשאני רואה אותם, אני חייב להגיד, אני באמת מתמלא התרגשות.